נועם אדרי היא אומנית, ציירת, פסלת, אומנית וידאו ושחקנית. בוגרת בצלאל שהעבודות שלה מוצגות בגלריות בלונדון, פריז וניו יורק ומתומחרות באלפי פאונדים. בימים אלה מוקרן סרטו הפרובוקטיבי של יוסי אוחיון, אנדרדוגס. נועם אדרי משחקת שם כלבה, פשוט כך. עידית אברפלד פגשה את מי שחיה באמונה שלמה עם הסלוגן אומנות או שנמות. אני עוסקת בזהות נשית, בנושאים של אלימות אסתטית, האסתטיקה של האלימות, שאלות של מגדר, מיניות, עוסקת בצד האפל של נפש האדם. בשביל להגיע לאור צריך לעבור גם בחושך, או שהאומנות היא בעצם במה להוציא את כל מה שיש לנו בנפש, ולא תמיד זה... זה נחמד. Pourquoi tu m'appelles Ardèche alors que je m'appelle Corrèze? Pourquoi tu m'appelles Triangle alors que je m'appelle Trapèze? Just in me. Just in me. עבודת הוידאו החדשה שלי, אני משחקת שלוש נשים שונות. משחקת איתי קרין שניידר, שהייתה בת 11 כשצילמנו את זה. ואנחנו מנסות להציג איזו תמונה כוללת של נשיות, כמו רב שיח פנימי, כמו אישה אחת שמתפצלת לכל צדדיה וכל צד מתחיל לדבר עם הצד השני. אני חושבת שכנשים אנחנו כל הזמן עושות את זה. בואי לפה, בואי הנה. בואי הנה. בואי הנה. בואי לפה. כן, כן. את רואה את זה? מהיום את אוכלת מפה. לפני שנתיים, פתאום אני מקבלת טלפון מהבמה יוסי אוחיון, והוא אומר לי, יש לי משהו מאוד מעניין בשבילך, את חייבת לשמוע. אני חושבת, הלסת שלי נשרה. הייתי בהלם. איך הוא ידע? הוא יודע מה אני עושה, על מה אני עובדת? איזשהו שלב, היא נהייתה הכלבה שלי. סליחה? חזרתי הביתה, קראתי את התסריט, ולרגע אחד נבהלתי, ראיתי שזה סצנות אלימות וסצנות עירום, ווואו. רגע, נועם, את באמת הולכת לעשות את זה? ואיזה קול קטן שבי אמר, כן, you bet. כאומן, אתה יכול רק לעסוק בחומרים שהכי קרובים ללבך, ובמה שאתה מתמודד איתו יום-יום כמעט. ואם זה מה שמגדיר אותי, אם זה מה שמגדיר את האני שלי, או את זווית הראייה שלי, אז על זה אני אדבר באמנות, לטוב ולרע.